צמח לו דרדר. כתבה ריקי זקן. צמח לו דרדר, קוצן מגונדר, בין סביונים וברדים רעננים. צמח לו דרדר, שונה ומוזר, לא אכפת לו אם חם, אם קר. צמח לו דרדר, קוצן מגונדר, בשדה נהדר. והוא שונה, והוא לא רנה, מביט במבט קוצני. אחר מסביונים וברדים רעננים. דרדר רחוק מכל צרצר, קוצן מגונדר. לא נותן להתקרב, אך מאוד אוהב.